למעשה הנושא של עבודת הנפש ביהדות נושא מרתק. אנחנו נמצאים בדור שכל נושא עבודת הנפש, סדנאות, הרצאות, זה נושא שמעסיק, מעסיק הרבה אנשים במודע ושלא במודע. אני רוצה קצת לתת איזושהי הקדמה, איזושהי ראייה, עזרת השם, לכל נושא עבודת הנפש ביהדות. כמובן שישנם גישות שונות. הגישה שעליה לדבר, גישה בסיסית, שבעצם על שמה קוראה השיעור הזה, אייכה הנני. המילה אייכה מופיעה בתורה בפרשת בראשית, כשהקדוש ברוך הוא ששם את האדם בגן עדן, נתן לו הכל, הכל. אמר לו, תשמע, יש לך הכל. יש לך חיים טובים, אישה, עץ החיים, אתה יכול, הכל מסודר. אין דאגות. רק תהיה בטוב, תעסוק בטוב. רק דבר אחד אני מבקש ממך. עץ הדעת טוב ורע, אל תיגע בו. אל תיגע בו, כי כשתיגע בו תמות. זה נשמע לנו קצת מפחיד, אני רוצה קצת טיפה להסביר את זה, שנבין מה קורה. למעשה הבריאה, האדם היה כולו טוב. לא היה מושג באדם של חיפוש עצמי, של השלמה עצמית, של כאילו... לא, הוא היה פשוט שלם וטוב, הכל היה שלמות. השם שם בתוך העולם מציאות חיצונית שנקראת טוב ורע, מעורבבת. ואמר לאדם, אל תיגע בזה. לא ניכנס, כי זה לא נושא כרגע, לא עומק חטא אדם הראשון, אבל המציאות היא שברגע שהאדם אכל מהטוב ורע, מהדבר הזה שמורכב גם מטוב וגם מרע, ובלע אותו, אז כמו אוכל שנעשה חלק מהאדם, הלא טוב מופרש והטוב מחיה אותו, כך הטוב והרע נכנס בתוך האדם, ומהרגע הזה והלאה, כל המציאות בבריאה השתנתה. המציאות נפכה להיות מורכבת גם מטוב וגם מרע, כך שאין לך שום דבר במציאות שאינו מורכב מטוב ורע, שום דבר, והאדם עצמו גם כן. מה זה רע? רע זה בעצם דבר שמכסה את הטוב. זאת אומרת, אני לא יכול לגעת בטוב ישירות, אני לא יכול להגיע אליו ישירות, אני לא יכול לחוות אותו ישירות, אני מוכרח לעבור דרך איזושהי קליפה, איזושהי חומה, עד שאני מגיע לתוך הטוב הזה. ומהנקודה היא והלאה בבריאה עד היום, בעצם נוצר פער בבריאה בין הקליפה לפרי, בין האדם לעצמו, בין האדם לאשתו, בין האדם לבוראו. כל דבר צריך לעבור תהליך בעצם של הפרדה של טוב ורע. תהליך הזה בעצם סוג של מוות. זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא לאדם, ברגע שתיגע בתוכל את זה, תמות. זה לא היה איום סתם, אלא הסבר של הקדוש ברוך הוא לאדם, דע לך. ברגע שתוכל מזה, תצטרך לעבור תהליך של פרידה ומוות מהרע כדי להגיע לטוב. וכך היה. אם כן, אנחנו נמצאים היום במציאות מאז ועד היום, שהאדם עוסק, אם אכן הוא בוחר בכך, בהפרדת הטוב מהרע. אחר שאדם הראשון חטא, התורה מספרת שהוא התחבא, הוא התחבא מהקדוש ברוך הוא. עד אותו רגע לא היה מושג של להתחבא. להתחבא ממה? הכל אחד. אין להתחבא מכלום. אין בושה מכלום. אין בעיה, הכל טוב. האדם הראשון התחבא, והקדוש ברוך הוא מחפש אותו ושואל אותו, אייכה, איפה אתה? יש פה איזה המון המון פירושים לענייננו, כי זה, סיפרנו את זה, לאן הגעת? נתתי לך כל כך הרבה טוב, איבדת אותו. לאן הלכת? והצעקה הזאת של איפה אני, לאן הגעתי, ואני רוצה לחזור לגן עדן הזה, אני רוצה לחזור לטוב הזה, הזעקה הזו היא זעקה שנמצאת בנשמה של כל יהודי. בגלל שהנשמה הפנימית שלנו, החלק הפנימי, נשאר נקי עוד מאז החטא. הנקודה הזאת לא נזוקה ולא נגעה ביד זרים. הנקודה הזו של אייכה, איפה אני, היא הנקודה שמפעילה את כולנו, אותי, אתכם, כל הזמן. האדם כל הזמן מבקש ורוצה ומחפש. דנו בזה גדולי הפילוסופים, הפסיכולוגים, מה הוא מחפש? זה אמר משמעות, כל אחד אמר משהו אחר. אבל למעשה, בהגדרה של התורה, האדם מחפש לחדש את הקשר שהיה לו עם בורא עולם לפני החטא. במילים יותר פשוטות, במילים יהודיות שאנחנו נסביר עליהן גם בשיחה הזו וגם בפרקים שיבואו,
האדם מחפש אהבה אמיתית. לא אהבה סתם סיפוקים, אהבה אמיתית, קשר אמיתי בלתי תלוי. חיבור מדהים שפעם היה, וכיום, כדי להגיע אליו, צריך לעבוד ולחפש ולשאול, אייקה, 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 איפה אתה? עד שמגיע למצב של הנני, הנה אני, מצאתי, אני פה, מוכן להיות, מוכן להתחבר, מוכן לאהוב. החיבור הזה והתהליך הזה, זה בעצם מסע של כל יהודי, מהיום שהוא נולד עד היום שהוא נפטר. ולכן, כשאנחנו מדברים פה על נושא של עבודה פנימית, עבודה רגשית, עבודה של האדם עם עצמו, אנחנו חייבים להבין את ההקדמה שעכשיו אמרנו. כי בעצם, כשמדברים על טוב ורע, שורש האדם ביהדות מגלה לך שיהודי, יש לו חלק שנקראת נשמה, זה חלק פנימי, שהחלק הפנימי הזה מקושר לקדוש ברוך הוא, ללא תנאים. האני האמיתי של האדם, ששואל מי אתה? אני אביחי. אני זה לא הגוף שלי. הגוף זה רק כיסוי, כמו שהבגד הוא כיסוי לגוף, הגוף הוא כיסוי לנשמה שבתוכי. אני, האני האמיתי שלי, מי שאני באמת, אני נשמה, אור אלוקי, חלק בקדוש ברוך הוא, אור של נתינה וטוב אינסופי, יש בתוכי את הדבר הזה. וזה האני האמיתי שלי. ומה עם הרגשות שלי? מה עם הרגשות שלי? אז פה אנחנו קצת נתחיל להבין מה קורה, כי למעשה, לפי מה שאמרנו, הנושא של טוב ורע מעורבב, זה בתוך נפש האדם הופיע בעולם הרגשות שלו. בחלק הנשמה של האדם הוא כולו טוב. אין טוב ורע. זה חלק שקשור לפני חטא אדם הראשון. זה חלק נקי מאוד מאוד גבוה. יש לזה עוד שכבות פנימיות שנקראים חיה ויחידה. אנחנו לא ניכנס לזה כי זה כבר דברים שכרגע פחות רלוונטיים לעבודה המעשית היומיומית. אבל הבסיס לדעת שאני ואתם, את, אתה, זה לא משנה. אני, האני האמיתי שלי, אני טוב אמיתי. ומה עם הרגשות? הרגשות זה חלק העבודה. מכיוון שמחטא אדם הראשון, הרגשות נהפכו להיות מתעתע באדם. מה הכוונה? הרגשות נעים ומשתנים, הם לא קבועים. יש רגשות חיוביים, יש רגשות שליליים. האדם בעצם הולך בתהליך שלם שיש בו המון המון רגשות, והרבה פעמים הוא פשוט מזהה את עצמו עם הרגשות שלו. לדוגמה, אתן דוגמה, כן? בוא נניח שקמתי הבוקר ואני מרגיש שאני בן אדם על הפנים. אני בן אדם רע. מרגיש רע, לא אוהב אף אחד, שונא את כולם, אני רע, אני לא שווה כלום. ככה אני מרגיש. לפי תפיסת היהדות, אתה צריך להבין דבר אחד. הפער בין מה שאתה מרגיש לאמת הפנימית שלך, פשוט גדול. אתה לא אמור להאמין לרגשות שלך. מה זאת אומרת לא להאמין? אבל יש לך רגשות, מה? ואם אני אוהב מישהו, לא להאמין לזה? זה מסבך אותי קצת. מאוד פשוט. ברגע שהרגשות שלך סותרות את נקודת האמת הפנימית שלך, סימן שנפלת לתוך הרע. הרע מסתיר לך את הטוב האמיתי שלך. והבחירה והניסיון שלך זה לא להאמין שזו האמת. כלומר, אני מרגיש דבר אחד, ועוד שאני יודע את האמת. עכשיו, הגישה הזו היא גישה בסיסית לכל מלחמת האדם בחייו. כי החיפוש זה שהנשמה מחפשת. והלמצוא זה כשמצאתי, הנני, את הקשר בין הנשמה, שזה החלק הפנימי שלי, לבין הנפש, שזה החלק החיצוני יותר, החלק הרגשי, שהוא מורבב מטוב ורע. יש בו תזוזות, חלק בשליטתי, בעיקר לא בשליטתי, דברים שקורים לי, דברים שקרו לי, דברים שחוויתי, נדבר על זה בהמשך. והנקודה זה שהאני הפנימי, נקודת האמת, הנשמה מחפשת ומבקשת קשר אמיתי עם הנפש, עם כל החלקים שלה, שהרגשות יהיו תואמים לנקודה הפנימית של האדם. זה היקע והענני, זה החיפוש. והכלי הבסיסי הוא ההבנה שאני טוב אמיתי. זה לא מותנה ברגשות שלי. זה לא מותנה בכלום. זה גם לא עבדתי על זה, קיבלתי את זה מהקדוש ברוך הוא.
השם ברא אותי, רק גירש אותנו מגן עדן, מאותה מציאות פנימית, שאין הבדל בין החוויה למציאות. שכמו שהחוויה של האדם הייתה אהבה וחיבור, זה גם מה שהוא הרגיש. ושבכל פעולה שהוא עשה, זה היה נתינה וחיבור אמיתי, נקי וקדוש, היה תאום מלא בין הפנימיות, כלומר המציאות, לבין החוויה, לבין ההרגשה. אבל אחרי החטא ועד היום, פער עצום נוצר במערכת הפנימית. פער כל כך גדול עד כדי כך, שהיום אדם מזהה את עצמו, גם ברע שלו, כאילו זו המציאות. וזה דבר נוראי. כי ברגע שאדם לא מאמין לטוב שלו, לא אמרתי שהוא מרגיש. מרגיש, אולי מרגיש נוראי. הוא לא תופס שההרגשה הזו, זו חוויה. זאת לא האמת הפנימית שלך. יש לך לאן לחזור. אתה יכול לשנות ולהשתנות. מה זה להשתנות? להשתנות, הכוונה היא לשבור את החוויה השקרית שנפלת ולחזור לנקודת האמת שלך. כשאדם משתנה, הכוונה היא חוזר למקום יותר אמיתי. הוא חוזר לנקודה עוד לפני שהוא איבד את הקשר. הוא חוזר לנקודה הכי נקייה שלו. לפני התככים, המזימות, השקרים וכל התהליכים שהוא עבר עם עצמו בעל כורחו, בבחירתו, על זה גם נדבר בהמשך. זה מסע נפלא, זה מסע מרתק, זה מסע מאתגר, וזה בעצם המסע של יהודי כל החיים. אייכה, איפה אתה? מה קורה איתך? מה הולך? כן, אני רוצה כאן כמה מילים לומר ולהגדיר. כמובן, התורה אומרת לנו, חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. כמובן שהתורה לימדה אותנו לא לבזות ולא לזלזל. באף חוכמה, באף, לא לזלזל. שם בראת העולם, הרבה עמים, כל מיני דברים מעניינים, ויש הרבה חוכמות. רק התורה הזהירה אותנו דבר אחד, קחו בחשבון, שכל החוכמות שהן חשובות, חוכמת הרפואה, המדע, האסטרונומיה, חסר חוכמות, כן? חוכמת המוזיקה, לא משנה, כל החוכמות, יש להן מקום בבריאה, יש להן חלק בתהליך הבריאה, אבל דבר אחד, זה משהו שהוא חיצוני. אף חוכמה איננה מטפלת ואין לה כלים לטפל בנקודת הנשמה שלך. הנשמה חלק אלוקי, זה חלק רוחני לחלוטין, והמסע למצוא את החיבור בין האני הפנימי, היינו הנשמה הנקייה, לאני החיצוני, היינו הנפש, המסע החיבור ביניהם, רק התורה יכולה לתת את הכלים לזה. חוכמה בגויים תאמין, יש המון חוכמות, תכבד אותם, צריך תלמד, אבל תורה בגויים, תורה מלשון הוראה, שזה מורה לך את הדרך, אל תאמין. למה? כי רק בורא עולם, שברא את הנשמה בגן עדן, וברא את כל התהליך הזה, ומפקח עליו, רק הוא נתן את הכלים המדויקים, איך לחבר בין הנשמה לבין הנפש. רק הוא נתן את הכלים האלה. וגם אם תמצא כל חוכמה אחרת שמדברת על זה, אתה יכול לשמוע, אולי גם לקבל איזה עצה טובה, יכול להיות. אבל דע לך, זה חלקי קטן מאוד מהעבודה האמיתית שלך. מדוע אני אומר את זה? כיוון שבסופו של דבר, צריך לדעת, אם אדם ינסה לפתור את הבעיות הרגשיות שלו, רק בצורה רגשית, ללא מהלך של חיפוש, ללא מהלך של חיבור, התורה טוענת, הוא לא יוכל להגיע לאן שהוא רוצה להגיע. הוא יוכל לשדרג איכות חיים, יכול להיות. הוא יוכל להרגיש יותר טוב עם עצמו, שזה גם חשוב מאוד. לא נזלזל חלילה. אדם מרגיש יותר טוב עם עצמו, ותייחס אחרת לאנשים, זה דבר קריטי. רק התורה אומרת, זה קריטי, אבל זה רק חלק מה. זה תהליך. ופסיכולוגיה לבד, זאת אומרת, תורת הנפש הלא יהודית, שהרבה בנויה על תפיסות שאינם כתפיסת התורה. שאדם הוא חלילה חיה משוכללת לפי התפיסה, וכל מיני דברים כאלה, אז אין לה את הכלים באמת לחבר את האדם פנימה, כיוון שהחוכמה הזו אינה מאמינה בפנימיות. היא אינה מאמינה, נתן לכם דוגמה למשל, להבין מה אני אומר. ושוב, דבריי לא נאמנים חלילה מתוך, זה חשוב שנבין, לא פוסל רק ממקם נכון, אני אסביר. מגיע אליי בן אדם, שהוא מרגיש שהוא דפוק. ואתה רואה שבן אדם דפוק, כאילו בהגדרה שלו. עכשיו, יש שתי התייחסויות. התייחסות אחת, שמה הוא דפוק? סליחה על הביטוי הרדוד, אבל כן?
בואו נראה איך אפשר לתת לו להרגיש יותר טוב. בואו ניתן לו מילים טובות. בואו נחזק אותו, בואו ניתן לו חשיבה חיובית. בואו נעודד אותו. זה דבר גדול לעשות. כי מסכן, וכל עידוד יעזור לו, אז אתה עוזר לבן אדם. דבר גדול מאוד. לחזור, כל בן אדם לעזור לו, לעודד אותו, לשמח אותו, לרומם את רוחו. למה לא? צווה גדולה, דבר גדול. אבל הגישה היהודית אומרת ככה. מסכן. תראה, הוא כל כך כאוב ופגוע, שהוא ממש מאמין שהוא דפוק. איזה דפוק? הוא מדהים. אולי אני לא רואה את זה, אולי אני עוד לא מרגיש את זה, אבל זה ברור לי שכל מה שקורה לו בחוץ, זה רק חליפה והחצנה של משהו שעובר עליו. הוא עכשיו לא יודע את זה, כי הוא בתוך החוויה הקשה של המסכנות, וצריך לרחם עליו, להתפלל, אבל הגישה הזו הוא באמת מדהים. עכשיו בוא נראה איך אפשר לעזור לו, גם לחוות את מישהו באמת. זאת אומרת, זה לא יחסי חברתי. זה לא סימפטומטי, בוא ניתן לך משהו שתרגיש טוב יותר. זה בוא נראה איך עוזרים לך לחוות את המציאות האמיתית שלך, שוודאי קיימת בך. אין שאלה אם אתה טוב או לא. איזה שאתה טוב זה נתון. אתה רחוק מזה בחוויה שלך, בוא נראה מה עושים. וההבדלי גישה פה הם קריטיים. אם האדם הוא חולה, נפש, או אז שילך לרופאים, זה ברור. דבר לאדם רגיל שמתמודד. כמה אנשים מתמודדים, רגשי נחיתות, חוסר הערכה עצמית, כל מיני דברים שבעצם הם תקועים בחוויה. הם מאמינים לשקר שעוטף אותם. הם אינם מאמינים לרגע באמת שהם טובים. וזה גם מה שעוצר אותם מלהתקדם. כי גם כשאומרים לו אתה טוב, כן, אתה רק אומר את זה לא עודד אותי. צריך להבין. האדם הזה הוא מדהים. והגישה היא תמיד מול האמת האמיתית. כל יהודי הוא חלק אלוקי, הוא נשמה אש בוערת. הוא בוער להשם. הוא רוצה לעשות טוב, הוא כולו טוב, הוא כולו נתינה. רק עבר עליו. אם עבר עליו, תפקיד של מי שרק מעודד אותו ועוזר לו, זה לא רק לתת לו הרגשה יותר טובה, שזה חשוב, אלא מההרגשה יותר טובה לעזור לו להיכנס פנימה, לחוות את מי שהוא באמת. כי גם כשנותן לאדם גלידה, הוא ירגיש יותר טוב. לא בהכרח מחבר אותו למישהו. נתן לו כסף ושוקולד, אם הוא ירגיש פנטסטי, אני אפנק אותו, ירגיש נהדר, אולי הרגשות האלה רק מכפילים את המרחק שלו ממי שהוא באמת. מתי אני נותן, מתי אני לא נותן? מה מנהיג אותי פה? מה הכיוון שלי? הכיוון שלי תמיד, בעזרת השם, לתת, לעזור, להיות שליח טוב, כל אחד יכול, זה לא רק אני כאן מדבר. אייקה, יש פה אדם בחיפוש עצמי, הוא אפילו לא יודע את זה. בוא נעזור לו לראות הנה אני, כמה הוא מדהים, כמה הוא טוב, באמת טוב. וכמה חוויה קשה שהוא נכנס אליה, זה רק דרך מה שעבר עליו. והדרך חזרה זה הבחירה שלו. כמו שאומרת התורה, קרוב אליך הדבר מאוד. בפיך ובלבבך לעשותו. הפה שלך והלב שלך, דע לך, בתוך תוך הלב, בפנים, אתה מדהים. אתה נקי, אתה קדוש, אתה בוער, אתה נותן. החיצוניות של הלב, זה לא פיזי, זה בתפיסה הפנימית. החיצוניות של הלב זה הרגשות שלך, זה מורבב מטוב ורע. ואת זה צריך ללמוד פשוט. לברור, לעבור דרך המסך השקרי הזה שמתעתע בך, ולהביא את זה למצב שהתורה אומרת וידעת היום, והשבותה על לבביך, שמה שאני יודע שאני מדהים, יש השם בעולם והוא שם בנשמה מדהימה, לעשות טוב, זה אני יודע, והשבותה על לבביך, תשיב את זה ללב, שזה יהיה גם בתוך החוויה שלך. והתורה גם משתמשת במילה לבביך, כתוב, שני יצרים, יצר טוב ויצר, שגם החלק החיצוני שלך יחווה את זה. גם החלק החיצון, לא רק בידיעה שלך, שזה יהיה מונח בתוך כל הרובדים שלך, שאתה מדהים, וזה תהליך שצריך לעבור. כשאדם עובר את התהליך הזה, שזה בעצם חיי האדם, בחיפוש של היקה, ובמקומות של הנני, והחיבור הזה, היקה הנני, הוא מתחיל להיות אדם מאושר, תהליך, אדם מחובר, אדם שמקיים את הייעוד שלו, את השליחות שלו, מחובר לטוב האמיתי שלו, עם התנודות, יש עליות וירידות לכל אחד, אבל הוא לומד לעבוד נכון, התורה נותנת לך את כל הכלים מהעולם החיצוני-חיצוני לתוך העולם הפנימי, שתוכל לחבר את הבריאה לשורשה. כך זה נקרא. וכך אתה מקבל לא רק עולם הבא, שזה נצח רוחני, אלא גם את העולם הזה. אתה חי באיכות חיים, ברמת חיים טובה ומחוברת. בעזרת השם, בשיעורים הבאים קצת נדבר על גישות שונות של חיבור, איך ומה, ועם זה נוכל להתקדם ולהתקרב לקדוש ברוך הוא בצורה הכי טובה כבר בעולם הזה.